טוב, שלום חברים לכולכם. שלום שלונסקי, עמנואל שילו. קודם כל, כמו דוס טוב, אני אפתח בשבח האכסניה. וההחלטה הברוכה הכפולה, האחת לקיים את הכנס הזה כאן, והשנייה לשים במוקד הכנס הזה את הציבור ולא את הקומות העליונות שמעליו. את העם הנפלא הזה, את המדינה המצוינת שלנו, את הפריפריה החשובה שלנו, להתעסק בדברים הנכונים, ולא כנסים מסוג אחר שאנחנו עושים, אנחנו משתדלים גם לעשות אותם בסדר. ואנחנו קופצים למים עם נושא שהוא נושא מאוד טעון בציבוריות הישראלית, בחלק מהמקרים בצדק, בחלק מהמקרים פחות בצדק. תפקידה של התקשורת באופן כללי במרחב שאנחנו חיים בו, ובאופן ספציפי בתקופת מלחמה. ונתחיל אולי באיזושהי הקדמונת קטנה על מה תפקידה של התקשורת בהגדרה, או התקשורת נקרא לזה יותר של העיתונות. בגדול, בבית ספר לתקשורת, מי שרוצה להיות עיתונאי לומד ששלוש הרגליים שעליהן עומד המקצוע הזה, זה חדש, חשוב ומעניין. להביא כמה שיותר מהר חומר, שיהיה כמה שיותר בעל חשיבות ציבורית וכמה שיותר מעניין, כדי שגם ימשוך אליו כמה שיותר צרכנים. בתקופת מלחמה, סדרי עדיפויות נראים אחרת. התקשורת במדינת ישראל, בטח אחרי השבעה באוקטובר, היא לא רק מחויבת לחשוף, אלא היא גם חלק ממה שמטווח לציבור, מלשון תיווך, לא באותיות אחרות. ותפקידה של התקשורת היא גם להיות חלק מהזהות הישראלית, מההוויה הישראלית, ממצב הרוח הלאומי, ולעיתים חלק מהדברים האלה מתנגשים עם הבסיס, אולי הראשוני של המקצוע הזה. עמנואל שילו, נשמח אולי דווקא מעמדת האורך שלך, לשאול אותך, איך אתה ביום שאחרי השבעה באוקטובר, לא שנה אחרי, ראית את העיתון שאתה חתום עליו, את העבודה שאתה עושה, באיזה אופן זה השתנה, אם בכלל? אני, שומעים? כן. אני חושב שאחד התפקידים החשובים של תקשורת, עוד לפני החדש חשוב ומעניין, היא צריכה לבוא מתוך נקודת מבט של תיקון עולם. היא צריכה לבוא עם ערכים והיא צריכה לרצות להשפיע בצורה חיובית על המציאות. זה נכון תמיד. למשל, תקשורת צריכה לתת חשיפה לדמויות שהן דמויות ראויות לחיקוי. זה נכון תמיד, וזה נכון בזמן מלחמה שבעתיים. אני חושב שדווקא בהיבט הזה, למשל, למרות שיש לי הרבה ביקורת על הסיקור התקשורתי, אני חושב שהרבה סיפורי גבורה שנחשפנו אליהם, במיוחד בימים הראשונים של המלחמה, בשבועות, אפילו בחודשים, זה היה דבר חשוב. אבל כשמדינה נמצאת במלחמה, ובמיוחד כשהיא נמצאת במלחמה כל כך קשה, כמו שמדינת ישראל נמצאת בה עכשיו, אני חושב שכל מי שעובד גם בתחום התקשורת צריך לשאול את עצמו, איך בעבודה שלי אני יכול, אני לא אומר לא על חשבון ערכים מקצועיים כמו אמירת אמת, כן? אבל איך אני יכול לתרום למאמץ המלחמתי, ואני חושב שזה חלק מתפקידה של התקשורת. וכאן אני חושב, אם אתה שואל על התפקוד שלנו כבשבע, למשל, אחד הדברים הראשונים שאמרנו לעצמנו מיד כשפרצה המלחמה, זה שללא ספק אנחנו זקוקים לחיזוק מאוד של הלכידות ושל האחדות והסרת מחיצות ולשים בצד את כל המריבות והסנאות שכנראה היה להם גם חלק באיך שהגענו לאן שהגענו. ואנחנו מצאנו את עצמנו ממש מאוד מאוד מתאפקים מלעסוק, כי באמת היה לנו, נגיד, קח את הנושא של ההתנתקות, לבוא ולהגיד, אמרנו לכם, תראו, זה קרה בגלל שיצאנו מגוש קטיף. היינו צריכים מאוד לעצור את עצמנו מלא להגיד את הדבר הטבעי הזה. אתה יכול לקחת את המיקרופון. אני לא יודע מה רמת המעקב שלך אחרי העיתון שלנו. אני אומר לך שאני עצרתי כתבים בחודשים הראשונים, וכולנו עצרנו את עצמנו. אבל אתה אומר בחודשים הראשונים. אוקיי, עכשיו בשלב מסוים. רגע, אני חוזר אליך עוד לשלב מסוים, כי בעצם אני יכול לחלק את השנה הזו, עמנואל, ושלונסקי נראה לי יסכים איתי,
באמת לחודשים הראשונים, שבהם תחושת הלכידות והאחדות שפגשנו בהרבה מאוד מרחבים בציבוריות הישראלית, החזיקה, ואז קצת התחלנו לחזור לאותם קרבות ישנים ומוכרים. כן, היה תקופת הביחד ננצח, ואני זוכר, אני כתבתי על זה בזמן אמת, שפתאום אנחנו מרגישים שזה מתחיל להתפוגג. וכאן אני חושב שלתקשורת, ובעיקר לכלי התקשורת הגדולים בישראל, יש חלק משמעותי בהתפוגגות הזאת, וזה מאוד חבל. אני חושב שצריך לעשות על זה חשבון נפש. אני זוכר שראיתי שהתחילו לעשות סקרי מנדטים, תוך כמה שבועות ספורים אחרי שפרצה המלחמה, אני זוכר מעיתון מעריב, אם הוא היה הראשון אני לא בטוח, התחילו לעשות סקרי מנדטים, ואני אומר, ריבונו של עולם. עוד לפני המלחמה. בסדר, אבל פרצה המלחמה, זה בדיוק העניין, אני אומר, עכשיו צריך להפסיק עם זה. שלונסקי, אתה יודע, יש ביחד ננצח, וגם יש הרבה דברים שבחסות הביחד ננצח, לפעמים, אספר לכם סיפור, בסדר? אולי ביום מן הימים אני גם אספר אותו עם שמות. בערך חודשיים... שמות זה לא נקרא. כן, יש לי חבר חרדי שכשאני אומר לו בלי לשון הרע, אז הוא אומר לי לשון הרע בלי שמות לא מדבר אליי. אז את סיפור המעשה אל הנושא והמוסה אנחנו נשמור בהזדמנות אחרת. היה דיון שבו נחשפו חלק מהשרים לבעיית החימושים. לא נרחיב גם פה, כי חלק מהדברים גם עולים באתר, אני מניח. ובאותה ישיבה ביקשו מי שביקשו מהשרים להימנע בשלב ההוא המאוד מוקדם של המלחמה מלדבר על לבנון. אמרו בפירוש, אנחנו בנקודת זמן שאנחנו צריכים להתמקד מהרבה סיבות, אחת מהן היא גם החימושים, וחשפו בפני השרים את מצב החימושים של ישראל באותו שלב מאוד מוקדם של המלחמה. ויום למחרת אני שומע את אותו שר עולה בגלי צהל, ולטעמי בהפקרות מוחלטת, מתחיל להגיד, עכשיו לבנון, בכל הכוח, צהל יכול, יש את כל האמצעים, יש הכל, זה רק עניין של החלטה. ופגשתי אותו, ואמרתי לו, אני יודע מה היה בישיבה, ואני יודע מה היה בריאיון. בין לבין, מה היה, ציניות פוליטית, הוא חייך ולא ממש ידע לענות לי. שלונסקי, אז הביחד ננצח יכול להיות שבאמת יש לנו גם, כמו שאומר עמנואל, מקום לחשבון נפש, אבל בחסות הרצון הזה שבו הוא נשדר אחדות, יש מי שעושים פוליטיקה. כן, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, וכשאנחנו מדברים תקשורת, רוב האנשים חושבים שזה טלוויזיה. אבל זה לא. אני אשאל אתכם שאלה, כמה אנשים אתם חושבים רואים בערב, בכל הערוצים, זה לא משנה, את חדשות השעה 8, ב-14, ב-13, ב-12, ב-11, באחוזים. אנחנו בערך 7.5 מיליון יהודים בישראל, כמה רואים בערוץ, בשעה 8 חדשות? באחוזים. תזרקו מספר. לא, נעשה את זה פשוט, אל תצעקו באחוזים, אולי מי שרואה 8 בערב, לא משנה באיזה ערוץ, ירים יד. אוקיי, אפשר להרים רגע, להעיר את הקהל שנייה? אוקיי, אז אני אפתיע אתכם. אני אפתיע אתכם. מ7.5 מיליון צופים פוטנציאליים, בערך 800,000. זאת אומרת, בין 12% ל-13% מהציבור. אוקיי? כן, בואו נרגיע. למה? משתי סיבות. אתה שם לב שאני לא עונה לך לשאלה. בסדר, אתה מספיק מנוסה בשביל להתחבק משאלות, זה הכל. רגע, הפתעת אותי גם. אני הייתי אומר 30%, 40%. איך זה מסתדר עם סקרי הפיפ? פיפל מיטר מהפיפל מיטר. איך? 800, אני סופר. בואו חבר'ה, קחו נתונים רגע מאתמול. אלה שמונה. רגע, הנה, הטבלה מולי. שלונסקי. חבל על הזמן. הטבלה מולי, בואו נעשה את זה פשוט. אתמול, שזה היה יום כמובן עם דופק מאוד גבוה, אני אוריד ממנו 30%. אז במעדורה שלנו, בואו נתחיל בלהרים לעצמנו. 550,000 איש. ערוץ 13 עם 219,000 איש. זה מביא אותנו כבר, נגיד, 220 ל-770, אם יש פה חבדניקים באולם. כאן חדשות, עוד 140,000, התקדמנו ל-810,000, סדר גודל וערוץ 14, אני מיד מגיע, לא לחשוש, 240,000 ערוץ 14, הגענו למיליון 100, תוריד 30%, הגענו למיליון 100, נגיד שאנחנו מורידים 20% וכמה, הוא באזורי החיוג הנכונים, סביב ה-800,000 איש. אתם בטלוויזיה, רוב הציבור... 24 לא משדר חדשות בשמונה.
לא, רוב שמונה, ה-24 לא נמדד ברייטינג עדיין, מחילה. תנו לי להרגיז אותך. לא נקפח אף אחד, חבר'ה, רק נתתי את המספרים. נמשיך, לא, נמשיך. זה לא שנייה. כזה מרגיז. שיר, חבל על הוויכוח, אלה המספרים. למה, מה זה נובע? זה נובע מזה שחלק גדול מהאנשים רואים גם את 5 וגם את 6 וגם את 7, ולא תמיד רואים את 8. מה עם 3 עד 5? פעם שנייה, שכחתי. תודה. וזה אחד שעוד מחמיא לי תוך כדי שידור. קצת מתחיל לאבד אמינות. מספרים חזקים בין 3 ל-5. ברוך השם. חלק גדול מהצעירים עסוקים, רואים בלילה, רואים ברשתות, בכלל לא בטלוויזיה. כשאנחנו רואים תקשורת, תשכחו, זה לא רק טלוויזיה. זה רדיו, זה גם עיתונות שהיא חלשה בקרב הציבור, היא חזקה בקרב הפוליטיקאים, וזה גם תחנות הרדיו. חבר את זה לשאלה שלי. מה? חבר את זה לשאלה שלי. לא, אז רגע, אז אני רוצה לומר, אני רוצה לומר לך, התפקיד שאנחנו כל הזמן אומרים, אחדות ולכידות, זאת עבודה של ממשלה. ממשלה צריכה להראות מה זה אחדות, מה זה לכידות, מפילים על התקשורת עבודה שהיא לא עבודה שלה. אני לא מכיר מישהו בתקשורת שהוא לא פרו-ישראלי, שהוא לא רוצה שננצח. מ-14 עד 11 תלך לכל מקום. כולנו רוצים לנצח. כולנו בעד מדינת ישראל. יש כל מיני תפיסות איך אתה עושה את זה. אני חושב שאנחנו צריכים לומר את האמת, לא להסתיר אותה, לא לדחדך שלא צריך, אבל להיות שנייה. תרצו לשאול שאלות, אני אענה בשמחה. לומר את האמת, זה התפקיד שלנו. אנחנו לא קציני המורל. לא צריכים לדחדך שלא צריך. הבאנו במלחמה הזאת, כל הערוצים, אני מדבר על טלוויזיה, הביאו סיפורי גבורה מדהימים. עבדו כי זה נכון, כי זה היה חדשות, כי זה היה חשוב. ואם זה עוזר גם לישראל, בוודאי. ואם יש סיפור שהוא לא טוב, צריך להביא אותו גם. אתם צריכים לדעת הכל, לא צריך להתבייש. עבודה של אחדות ולכידות ומורל העם זה המדינה. המדינה אחראית על זה. זה הכל. ואימנואל, נראה לי ש... אני לא זוכר אם עניתי לשאלה, אבל אמרתי מה שאני רוצה. בדרכך. אימנואל, ואני רוצה, מחילה חברים, בלי הערות ביניים, אני כדי שכולם יוכלו לשמוע. אימנואל, אומר כאן את האמת הפשוטה, שאני שותף לרבים, רבים מהדברים שנאמרו כאן. אבל אתה אומר, יש גם תפקיד שהוא מעבר לזה. ואני שואל אותך, איפה עובר הקו? הרי יש דברים שאתה יודע מצוין, שאם לא יחשפו על ידי התקשורת, יקרו עוולות נוראיות, וחלק מהם גם לא נעימים למאן דהוא, וחלק מהם יכולים גם לשמש צד כזה כתחמושת על הצד השני. איפה עובר הקו? כן, אני יכול לחזק את הטענה שלך, כי גם אני חושב שבשלב מסוים, התקשורת לא עשתה את תפקידה כשהיא לא מתחה ביקורת על כל מיני החלטות, כן? אם אנחנו מדברים על הקונספציה, בין אם הקונספציה של לפני המלחמה, ובין אם דשדוש מסוים שאנחנו נמצאים בו עכשיו, אני חושב שהתקשורת הייתה לגמרי שותפה לקונספציה, כשבאו ואמרו, הקימו פה גדר מופלאה שתעצור את כל האיום שמעזה, אני לא ראיתי את הכתבים הצבאיים שלנו מטילים בזה ספק, הם זרמו עם המקורות שלהם, ועד היום הם זורמים עם המקורות שלהם כמעט בכל דבר. אתה רואה סיקור של התחום הצבאי, אם יש איזושהי מתיחות או חילוק דעות בין ראש הממשלה לבין מערכת הביטחון, תמיד הכתבים הצבאיים ילכו עם הקו של מערכת הביטחון. אתה שואל אותי איפה עובר הקו בין תמיכה במורל העם לבין דיווח של אמת? אני לא חושב שיש סתירה בין הדברים. צריך לא צריך להסתיר איפה שיש בעיות. זה חלק מהתפקיד של התקשורת לנסות לעזור למדינה ולצהל לגבש אסטרטגיה נכונה. אבל תדברו אסטרטגיה, לא מדברים פה אסטרטגיה, כל הזמן מדברים פה פוליטיקה. יש כאן איזו משיחיות שאומרת אם רק נעיף את נתניהו, כל הבעיות שלנו ייפטרו. זאת לא המציאות לצערנו. תראה, אבל אתה הולך לפוליטיקה, אין בעיה, נאפשר. אתה הולך לפוליטיקה, רגע, מחילה, יש אזעקות, שלא נפריע. אתה הולך לפוליטיקה, כן, זה לא נפסק. אתה הולך לפוליטיקה ומיד מפנה את זה בסוף לפרסונה. בסוף אחת הצרות הגדולות של התקשורת ושל לטעמי גם חלק מהשיח הציבורי, זה ששלונסקי, הכל הפך פה להלנו עתיים לצרינו. אני רואה גם את השיח ברשתות. אם פרסם כתב איקס ידיעה מסוימת, מיד הולכים לחטט לו מי המקורות שלו, מה האינסנטיב שמניע אותו לפרסם ואת מי זה משרת. אותה ידיעה יכולה להיות מפורסמת על ידי כתב אחר, וכל הפרשנות ביחס למי שהביא אותה ולתוכן משתנה ב-180 מעלות על אותו חומר, על אותה הכותרת. אני רק רוצה לומר, לחזק את מה שאמרת בעניין הקונספציה,
כל הכתבים הצבאיים, כל הכתבים המדיניים, כל התקשורת באופן כללי, פספסה בגדול, וזה צריך לומר. אבל פספסה ביושר, לא ברמייה. כמו, הם הרגישו אותו, כמו אלופים שהרגישו, כמו ראש הממשלה שהרגיש, התקשורת לא הייתה לבד. רק להגיד לכם, התקשורת לא הייתה לבד. אבל התקשורת צריכה להיות כלב השמירה. היא הייתה כלב השמירה, והיא פספסה, שנייה. אני רק רוצה להזכיר לכם, שנייה. יש תחרות בין הרשתות ובין הערוצים וכל זה, לפעמים גם דברים לא יפים, אבל זה שוק פרטי וזה בסדר גמור, אני לא מתרגש מזה. אני רוצה להזכיר לכם את ה-48-72 ראשונות, שעות ראשונות של המלחמה, שהצבא לא ידע אם זה יום או לילה, ולא ידע שום דבר, והיחידים שדיווחו ומסרו אמת, את כל הזמן צועקת, אבל לא מקשיבים, חבל. תשאלי אחר כך, אני אענה לך הכל, אפילו בחוץ. והיחידים שדיווחו ונתנו אמת, כל הערוצים, היו הטלוויזיות, הרדיו ואחרים, כי היינו בעניין הזה, היינו בזמן, היינו פרוסים נכון, מה שהצבא לא היה. הצבא לקח חומר, הצבא, המשטרה, כולם לקחו חומר מהעיתונות, הם היו בשטח, הם דיווחו, זה פעם אחת. אתם שואלים אותי בגדול, יש לתקשורת הרבה בעיות, אבל במדינת ישראל... אבל אתה מצביע עליי כשאתה אומר בעיות. לא, אני, יש לי תנועת יד לימין. דווקא בסדר, אני חושב. אני מרחיק את הימין ממני. עכשיו אני אומר ברצינות, אני חושב שהתקשורת במלחמה הזאת הייתה בסדר גמור. עבדה נכון, עם הבעיות, אני אגיד לכם איפה אני רואה בעיות שאנשים מאוד לא אוהבים לשמוע את זה. היו בעיות בתוך התקשורת, יש תחרות, לא מפרגנים, עולה, למשל, אני אגיד לכם דוגמה. יש כתבים שהוא עולה, אתה יודע שם מה הוא יגיד. עולה אמנון אברמוביץ', אתה יודע מה יהיה. עולה עמית סגל, אתה יודע מה יהיה. עולים בערוץ 14, בכלל ברור מה יהיה. זה מפריע. לי אין בעיה שמישהו חושב אחרת. לי, אני לא מכיר אובייקטיביות, אני מכיר מקצועיות. אף אחד הוא לא אובייקטיבי, אבל תהיה מקצועי, תהיה נאמן לאמת ותגיד גם מה אתה חושב. וזה בסדר גמור כשאתה אומר מה אתה חושב. אין לי שום בעיה עם זה, אבל יש אמת, ולאמת צריך להתייחס, ולעובדות צריך להתייחס. כשאתה מסתיר עובדות או עושה דברים מכוערים מבחינה מקצועית, זה מאוד מפריע לי. לסיכום העניין הזה של השנה האחרונה בתקשורת, אני חושב שהיא שרדה את זה מאוד מאוד יפה, וגם בימים אלה. אמנואל, קמפינסקי עלה לבמה, זה אומר שכבר אני מתחיל לקבל איתותים שזה לקראת סיום. עוד לא פתחנו, עוד לא התחלנו. עוד לא התחלנו. אני אומר, אני חוזר ואומר, אותה קונספציה שהייתה בצהל, משום שכולם חשבו אותו דבר. עוד בצהל, עד תדבר. ורגע, אני אומר, אותה קונספציה שהייתה בצהל, כי הביאו... מאיר כאן שלונסקי ביושר, גם בדרג המדיני. אי אפשר לשכוח את זה. בסדר גמור, אני מקבל גם בדרג המדיני. בצבא עוד היו חילופים. לא, הייתה, מבחינת הניתוח המודיעיני, אני מתכוון. כשאתה מושיב פורום להתייעצות, וכולם שם, אותו ראש, אותו ז'אנר, מאותו מקור, אז מובטח לך שלא תראה את המציאות על כל ההיבטים שלה. ואני חושב שלתקשורת המיינסטרים יש הרבה מה לתקן בעניין הזה, שלא יהיה עמית סגל אחד מול אולפן שלם, צריך כאן יותר גיוון, זה יעזור לכוון לאמת, וגם לייעץ למדינת ישראל יותר נכון איך היא צריכה להתנהל. אתה מתכוון גם לערוץ 14 על יותר גיוון? ערוץ 14 הוא גם לא מגוון, אבל מכיוון שעדיין מדובר בערוץ חדש ובכל זאת עדיין קטן, אז זה בסדר, גם בשבע לא הכי מגוון. ערוץ 14 מאוד חזק, ובצדק, יש לו קהל מאמינים שהולכים אחריו, אבל הוא לא מגוון. ככל שהוא יהיה יותר חזק, אני מצפה ממנו גם להיות יותר מגוון. חזק. וכבר היום בפטריוטים הם תמיד מקפידים להביא מישהו איזה שמאלני. אם כי בדרך כלל שמאלני שכבר מתפקח, בואו נגיד את האמת. שמאולני זה לא מחלה. טוב, אני... חובת המחאה שלי לסיום. עמית סגל, חברי, עושה עבודה מצוינת. לגבי מה שאמרת, יודעים מה יודעים או לא יודעים, מה כל אחד יגיד. לא אכפתי שיודעים. לא, הכל בסדר. תביא את המידע. אני רק חייב להתחבר לעובדה בסוף. א', אני לא חושב שעמית לבד, אני חושב שהמערכת שלנו וסביב השולחן, אתה רואה מגוון הולך וגדל, אבל גם לגבי עובדה אחת אני חייב להגיד, שעליה אני מאוד מתחבר למה שאומר שלונסקי. בסוף בעיניי עיתונאי נמדד בשאלה כמה העובדות מדברות מגרונו, ולי אין שום ספק ש... עמית סגל הוא עיתונאי ברמה חבריו. סקופר ענק, שלא יבנות. ידיעת זהב שתהיה ראויה לפרסום, הוא לא יחשוב שנייה לפני שהוא יפרסם אותה, וזה המדד לעיתונאי. מה התפיסות, מה העמדות, איכן העמדות שלו, ומה השורשים שלו, זה כבר פחות מעניין אותי. כל עוד אתה עונה להגדרה של עיתונאי, ואין לי ספק בזה שעמית היה מפרסם כל ידיעה בעלת ערך, ולא רק הוא. טוב, חברים. אמנואל, שלונסקי,
תודה רבה, כמו שאמרת, רק תודה רבה. תודה רבה.